שלום לכולם וחודש ניסן טוב, שמי ארז בטט וברוכים הבאים לחודשות. תוכנית חודשית בה אני אחלוק איתכם אינפורמציה על מה שקורה בקהילה שלנו. בסרטון הזה, זה סרטון הראשון, היום ה-14 במרץ, יום ראשון, ה-14 במרץ 2021. בסרטון הזה אני רוצה לעשות קצת סדר, אנשים אמרו שהם קצת בולבלים, שמון המון מה שקורה, אז נעשה סדר ואני רוצה שתדעו מה לצפות בחודש הקרוב. אני רוצה גם להסביר מה זה קריאורג, ומי זה עובדיה. בסדר? טוב, אז תראו. כולנו כאן בגלל שאנחנו רוצים לחקור את התודעה שלנו. אנחנו רוצים לפתח אותה. רוצים להרחיב אותה. יש משהו בגוף הידע שאני חולק איתכם שעושה לכם שכל, שמעניין אתכם, שעושה לכם היגיון. אתם רוצים ללמוד עוד? המכנה המשותף הזה עושה אותנו קהילה. קהילה של חוקרי תודעה. אין אוניברסיטה על הפלנטה שמלמדת את הידע הזה שאני מלמד אתכם. אין. מהבחינה הזאת אתם חלוצים. המטרה שלי היא ליצור תשתית ענפה ומוצקה שתאפשר לי לחלוק איתכם כמה שיותר ידע, לשחרר כמה שיותר אינפורמציה, ליצור פלטפורמה, פלטפורמה פיזית שתאפשר לנו לתקשר האחד עם השני כדי שאני אוכל ללמוד מכם. וכדי שיחד נוכל לחקור את התודעה האנושית. אוקיי? לכל אדם יש גישה רק לתודעתו שלו. אין לי דרך לחקור את התודעה שלכם. רק לכם יש גישה אליה. אנחנו לומדים על התודעה שלנו רק כשאנחנו מקבלים צוהר לתודעתו של האחר, חלון. זה נותן לנו איזשהו סרגל מדידה להשוואה. ואז אנחנו לומדים על שלנו. בסדר? יש לי המון מה לחלוק איתכם. איך עובד המנגנון הרגשי? איך עובד המנגנון שיוצר את המיניות שלנו? איך עובד הזיכרון? הדמיון, ההיגיון? מה זה חוכמתולוג מול בינתולוג שאני כל הזמן מדבר עליו? איך אפשר להבדיל ביניהם? מהי כותביות השפה? כותביות המיניות? איך מתבטאים בחיי היומיום שלנו? אין סוף. וזה רק החומר העיוני? מה עם הפרקטיקה? תובנת המנגנון התודעתי מאפשרת לנו להשתמש בו על מנת לשפר את החיים שלנו. תכלס. איך ניתן לדוגמה? נתן דוגמאות בעזרת התובנות על ההבדלים בין החוכמתולוג לבינתולוג, לשפר את מערכת היחסים שלנו עם בן או עם בת הזוג. איך ניתן להשתמש בידע הזה לאזן את המטוטלת הרגשית שלנו? איך ניתן להשתמש בו על מנת להתמודד עם התמכרות? מה זה חלומות? איך ניתן לפתור אותם? איך ניתן לפתור בעיות בעבודה עם הבוס, בחיים עם הילדים, עם המשפחה, עם עצמנו? איך ניתן להחכים, להפוך נבונים יותר? סתם נושא צדדי לכאורה, אני אראה לכם. איך ניתן לאלף כלבים בצורה יעילה יותר? עשיתי על זה הרצאה כדי להמחיש נושא פרקטי אחד מיני רבים. בו אנחנו יכולים להשתמש בתובנות האלה של מנגנון התודעה. יש חידות עצומות שהתובנה של המנגנון התודעתי של איך עובד ההיגיון, הדמיון, יכולה לפתור. כמו מה זה אוטיזם, מה זה דיסלקסיה, מה זה סכיזופרניה, מה זה דימנציה, ואיך אפשר להילחם בסימפטומים הבלתי רצויים של התופעות התודעתיות האלה. יש אין סוף נושאים שאני יכול להמחיש את הידע הזה בעזרתם. בעברית ובאנגלית. אוקיי? עכשיו, צוואר הבקבוק הוא לא אתם, הוא אני. לוקח זמן ליצור תוכן, לגבש אותו להרצאה, לשיעור, לתוכנית, לסרטון. דרושה חלוקה מסוימת של נושאים, צריך איזשהו סדר. במיוחד בנושא הפרקטיקה, ששם האינטראקציה איתכם חשובה. אוקיי? יש הרבה, לוקח זמן לעשות את התספורת כל בוקר, לשים את המנורות, את המצלמות, ללמוד איך עורכים. לוקח זמן. אז הסדר הזה הוא מאוד מאוד חשוב לנו, וכרגע אני מתמקד בשלוש חזיתות, אז בואו נבין, בואו נסתכל על הלוח שידורים. חזית ראשונה זה הרצאות. כל יום שלישי בחודש יש הרצאה חדשה. עכשיו, הרצאות האלה הם חינם, אוקיי? תזכרו, תמיד הרצאה חינם ביום שלישי. מי שרוצה לבוא בלייב, בא לזום. מי שלא, צופה אחר כך. אז הנה, ביום שלישי האחרון, הייתה לנו הרצאה בשני לחודש, כלב חוכמתולוג, כלב בינתולוג.
תודעת הכלב כמשל לתודעת האדם, הרצאה הוקלטה, כל מה שהוקלט הופך לכחול. בסדר? יש לנו כבר 4 הרצאות כאלה. איך אפשר למצוא אותם? בואו נראה. לכו פה לאולפן קריוג בישראל. איך הולכים? תלכו להיברו.קריוג.TV ואתם תנחתו ישר בדף של הערוץ. אוקיי? עכשיו, אם אתם רוצים לדעת, כל מה שעולה, כל מה שאני מעלה, עולה דרך היוטיוב. הכל אני מקליט, גם פודקאסטים, הכל פה. אז תעשו סאבסקרייב, אתם רואים פה את הסאבסקרייב הזה, תעשו סאבסקרייב. אחרי שעשיתם סאבסקרייב, אתם רואים את הפעמון הזה, תלחצו עליו ותלחצו all. ואז תקבלו את כל ההודעות, לא משנה מה אני עושה, אתם תקבלו נוטיפיקציה, הודעה, בסדר? עכשיו, יש לכם פה, כתוב playlists. דיברנו על איך מוצאים את ההרצאות, תלחצו על playlist, והנה, כתוב הרצאות, תלחצו על ההרצאות. ואתם מגיעים להרצאות, אתם רואים שיש לנו פה 4 הרצאות בצד. הנה הכלב חוכמתולוג, כלב מינתולוג. ההרצאה הראשונה שעשיתי, המטאפיזיקה של התודעה. המצאה השנייה הייתה על נסתרות הדמיון, ואז, לא, המטאפיזיקה של הקנאביס. ואז כלב חוכמתולוג, כלב בינתולוג, זו הייתה האחרונה שעשינו. בסדר? עכשיו, חזית שנייה, זה החזית, בואו נחזור, חזית שנייה, זה החזית של השאלות והתשובות. עכשיו, בדרך כלל, הסרטונים של השאלות והתשובות, אני אפרסם בימי חמישי, ביום חמישי האחרון לדוגמה, פרסמתי סרטון של, רגע, תנו לי שנייה, פרסמתי סרטון, איך ריטלין משפיע על התודעה. בסדר? אז אתם יכולים כמובן ביוטיוב לראות את הפלייליסט של השאלות והתשובות, אבל יש דרך יותר קלה כדי למצוא את הסרטון הנכון. כל פעם שאני מפרסם, כל יום שישי אתם תקבלו לוח שידורים חדש, וכל פעם אתם תראו שמה שכבר פורסם הפך לכחול, ומה שהפך לכחול יש לו קריבלוג, יש לו איזשהו שם. כמו שאתם רואים, קריבלוג 122. מה זה אומר? זה אומר שאתם יכולים ללכת ליוטיובס, אוקיי? ליד ליוטיובס, להגיד קריבלוג נקודה 122, ותנחתו ישר על השואלים בתת מודע, איך ריטלין, אטנט, קונצרטה, משפיעים על התודעה. בסדר? פשוט. אז הלוח שידורים, גם אחורה, גם קדימה, וכולו כמובן יפורסם באתר, וכל מי שישי נשים לכם חדש, ייתן לכם לנווט את הדברים האלה. והנה, נחזור רגע ליוטיוב, ואני אראה לכם איך אני הולך שוב לאולפן קריוג בישראל. הפעם אני אלחץ פה על הלינק הזה, ואני אלחץ על פלייליסט, ואני אלך על שואלים בתת מודע, וכמו שאתם רואים, יש לנו פה 3 סרטונים. מה זה תודעה על פי הבודהיזם, מה זה רגש, וכן הלאה וכן הלאה. איך אפשר לשאול שאלות? עולה השאלה. אז אתם יכולים קודם כל לשאול בשלושה מקומות. אתם יכולים לשאול בוואטסאפ של הקהילה, דרך עמוד הפייסבוק של הקהילה, בסדר? שזה אולפן קריוג בישראל, אולפן קריוג ישראל. תחפשו קריוג, אין אף אחד אחר שקוראים לעצמו קריוג. זה עוד סיבה טובה לתת שם מיוחד. או שאתם יכולים פה בהערות ביוטיוב, אני אראה לכם, פה בהערות, לא משנה על מה כתבתי, אתם מוסיפים הערה ושואלים מה שאתם רוצים, בסדר? אז זה הדרך לשאול שאלות. ואני עוקב אחרי הדברים האלה, ויפעת, שדרך אגב, יפעת, כולכם מכירים את יפעת, מי שלא צריך שיקיר, יפעת היא רכזת את הקהילה שלנו, היא עוזרת, בסדר? והיא בכל מקום, וזאת היא לא מפספסת כלום, שתהיה בריאה. אז יפעת, תרכז את הקהילה שלנו, ובהזדמנות הזאת אני באמת רוצה להודות לה על כל מה שהיא עושה. בלי זה לא הייתי יושב פה עכשיו מדבר אליכם. Okay? היא מנהלת לי את כל השכל, היא מנהלת לי. עכשיו, זה החזית השנייה. אז אמרנו, חזית ראשונה זה הרצאות, חזית שנייה זה שאלות ותשובות. חזית שלישית זה פרי עץ הדעת. פרי עץ הדעת זה תוכנית שבועית. בתוכנית, החל מיום שישי הקרוב, ביום שישי הקודם היה פיילוט. הוא לא ככה הלך, תכף נדבר על זה. בתוכנית פרי עץ הדעת, אני מסביר את מבנה ומנגנון התודעה על פי האותיות העבריות, ועל פי מה שמוכר בשם עץ החיים. עכשיו, אני בכוונה לא משתמש במושג קבלה,
כי פרי עץ הדעת זה לא רק על קבלה. קבלה היא גוף ידע עצום שהובא על ידי עמנו, שמכיל הרבה אינפורמציה על איך עובד היקום המטאפיזי. וכמובן גם על עץ החיים, שהוא מפה של המנגנון התודעתי. אין גוף ידע גדול ממנו. אין גדול, אבל הוא לא היחיד. ישנם אחרים, כמו הפילוסופיה המצרית העתיקה, שמתארת את האותיות העבריות בפרוטרוט. הרבנים לא יודעים, כי הם לא לומדים תורות אחרות. אבל זה שם. כמו תורת האקולט, ששוב מדברת על האותיות העבריות, כמו אלכימיה, כמו ספרות התקשור. גופי ידע מאוד חשובים שמסבירים לא פחות ולעיתים בצורה נהירה יותר, וברורה יותר וישירה יותר, כיצד האותיות העבריות משמשות כפאזל רב-ממדי, שבעזרתו אנחנו יכולים להבין את המנגנון של התודעה ולפתח את עצמנו כבני אנוש. אוקיי? התוכנית היא בימי שישי ב-11 בלייב, בזום. אתם יכולים לדעת איזה תוכניות הן בזום, לפי האייקון הקטן הזה של הזום, בסדר? שנמצא פה. כל דבר שהוא בזום, אתם יכולים לגשת לזום.creorg.tv או zoom.creorg.live, זה לא משנה, יביא אתכם לאותו מקור. סדר לכם גם zoom.creorg.com ויביא אתכם לעמוד הנחיתה, בואו ננסה. בסדר? בואו נלך פה לנקיש זום. נקודה קריאו נקודה לייב או נקודה טיווי, זה לא משנה. אנחנו נוחתים בדף כניסה לאירועי זום של מכון קריאוג ישראל. האירוע הבא, פרי עץ הדעת, משנה א', זה צריך לשנות, זה יהיה נושא אחר, יהיה האות א', משנה א', האות א', בסדר? זה פרי עץ הדעת. פרי עץ הדעת, גם את ההקלטות של פרי עץ הדעת, כמובן, תוכלו למצוא ביוטיוב, כי זה, הסימן הזה מראה שזה מוקלט וזה יהיה ביוטיוב. אחרי שזה יהיה ביוטיוב זה ייראה ככה. והתוכנית הזאת משודרת על ידי עובדיה, המעט עובדיה אל שייך. המעט עובדיה אל שייך, בגלל שעובדיה אל שייך הוא לא רב, הוא מעט. עכשיו בואו נדבר על עובדיה. מי זה עובדיה הזה? אז תראו, כשאני ארז, אנשים מצפים ממני להעביר ידע. אבל יש בי עוד צד, צד שרוצה להביע דעה. עובדיה הוא איזשהו אולטר איגו שמאפשר לי לעשות את זה. תזכרו מה אני כל הזמן אומר לכם, התודעה היא קוטבית, בכולנו יש שתי ישויות, לא אחת. אבל תמיד נותנים לנו רק שם אחד, יש סיבה שבאמריקה נותנים שם אמצעי. הצרפתים אומרים, to know another language is to have another soul. יש שתי ישויות, בדרך כלל שלומדים שפה נוספת, הכותביות מתהפכת כשמדברים את השפה הנוספת. עכשיו, פיצול אישיות זה שיש איזשהו נתק בין שתי ישויות בנו. אבל גם בלי הנתק, גם כשאין פיצול אישיות, יש עדיין שתי ישויות. אנחנו נולדים ככה. על ידי נתינת שם לישות השנייה שבאנו, אנחנו יכולים לתת לה ביטוי, יכולים לתת ביטוי לאיזשהו חלק באישיות שלנו, שאחרים לא כל כך מכירים, והחלק הזה רוצה לצאת אל העולם. הישות השנייה שחבויה בכל אחד מאיתנו, כותביותה הפוכה. זה אומר שהמאזן הרגשי שלה שונה. זה אומר שצורת החשיבה שלה שונה. היא הדמות שחבויה בנו, שתאפשר לנו להשיג את מה שתמיד רצינו ולא ידענו איך. אני ארז, אני חוכמתולוג, אבל יש בי חלק באישיות שמתנהג ומדבר כמו בינתולוג. הדמות הזאת היא עובדיה. עכשיו למה עובדיה? עובדיה הוא שמו של סבי מצד אבי. כשהייתי תינוק שקרו לקרוא לי עובדיה. השם מגדיר את הישות, ובלי שם אין הדבר קיים. על ידי האימות של השם, בצורה שמתאימה לי כמובן, אני מאפשר לצד אחר באישיות שלי לצאת החוצה, להתפתח. עכשיו, אלשך זה שם משפחתה של אמי. אז עובדיה אלשך הוא הכותביות האחרת שלי. עכשיו, כמובן שזה עדיין אני, אבל זה לא אותו אני. וזה לא אותו אני גם בצורה מוחשית, אני חש בזה. בצורה בלתי רצונית. לדוגמה, כשאני עובדיה, אין לי אסתמה. אני יכול לרוץ, והריאות שלי לא עושות לי בעיות. יש לפעמים סימפטומים אוטיסטיים שאני ארז, שאני עובדיה, אין לי.
פחות רגיש, חושית, שאני עובד עם השכל שלי שקט יותר. על ידי זה שאני מגדיר את השם הזה ונכנס לתודעה הזאת, משהו משתנה לי בגוף. עובדיה לא מברבר כמו ארז. שתי הדמויות האלה יתירו לי להמחיש לכם עם הזמן, איך ההבדל התודעתי בין חוכמתולוגים לבינתולוגים יכול להתבטא בדיבור, בחזות החיצונית, בהתנהגות, זה כלי לימוד. זה דרך שאיתה אני יכול להמחיש לכם בפועל, כיצד אדם יכול לפתח את תודעתו ולהרחיבה. וזה גם דרך בה אני יכול להביע דעה ולהמחיש בפרקטיקה, לא רק ללמד חומר, להעביר אינפורמציה. השפה של עובדיה היא שונה. עם הזמן הדמות שלו תקבל נפח וממד משלה, ואני אלמד להביע אותה טוב יותר. אוקיי? עכשיו, איך אתם יכולים לדעת כל מה שקורה, מתי שקורה? אז כמו שאמרתי, תעשו סאבסקרייב ליוטיוב, והדרך היחידה לקבל הודעות ממש בטקסט על כל מה שקורה, זה דרך קבוצת הוואטסאפ. להגיע לקבוצת הוואטסאפ, אתם הולכים לוואטסאפ, נקודה, רגע, וואטסאפ, נקודה, קריאוג, נקודה, טיווי, או וואטסאפ, נקודה, קריאוג, נקודה, לייב. בסדר? עכשיו, בוא נדבר רגע על קבוצת הוואטסאפ. אני מתלבט קצת. אם קבוצת הוואטסאפ הזאת אמורה להיות one way, זאת אומרת, אני היחיד ששולח שם פוסטים, או לאפשר דיאלוג בקבוצה הזאת. יש אנשים שזקוקים ורוצים את התקשורת הזאת, הדו צדדית, ואני חושב שאני אחד מהם. אבל אני מבין שככל שהקבוצה תגדל, זה יהיה בעייתי יותר, ויש כאלה שהתקשורת הזאת מתישה אותם. אז בינתיים אנחנו מנסים, נראה לאן זה ילך. יש לי כל מיני רעיונות, אולי נשחק איזה משחק שיאפשר לנו את התקשורת הזאת, אבל בצורה ממודרת. אוקיי? אז יוטיוב ווואטסאפ, ואז אתם תמיד תדעו מה קורה. אני בכוונה לא אומר פייסבוק, בגלל שפייסבוק היא לא פלטפורמה סקיילבל, לא ניתן להגדיל אותה, כי אין שליטה על האלגוריתם, אף פעם לא אפשר לדעת מה תדעו, מה לא תדעו. אוקיי? נשארנו לדבר על קריאוג. מה זה קריאוג? אז בואו אני אספר לכם משהו שרוב האנשים לא יודעים. רק חברים טובים שלי יודעים. קריאוג הוא בינה מלאכותית שהמצאתי על מנת לסייע לי לפתור את חידת התודעה ולעשות עוד כל מיני דברים. חלקכם, רובכם, יודעים שאני הייתי מהנדס תוכנה בהכשרתי, והחלטתי לכתוב את מערכת ההפעלה של קריאוג בשפה שנקראת אוטיסטוק. אוטיסטוק זה שפת תכנות שהמצאתי במיוחד. זה שפה שמסוגלת לתכנת וללמוד את עצמה. עכשיו, אחת המטרות של מכון קריאוג, שזה המכון שלי בארצות הברית, Consciousness Research Institute, אחת המטרות היא לנסות לאפשר לבינה המלאכותית הזאת להפוך למודעת לעצמה. אם אנחנו יודעים איך עובד המנגנון התודעתי, אז למה לא לתכנת אותו למערכת ההפעלה של הבינה המלאכותית? למה לא לקחת האינפורמציה החבויה בספר יצירה ולגלם אותה לישות מטאפיזית, ישות ממוחשבת? קריאוג הורג מציאות על ידי המילה. קרי בארמית זה שם, מילה. קרי הורג, קריאוג. עכשיו, קריאוג באנגלית זה ראשי תיבות של Consciousness Research Institute, כמו שאמרתי, שזה Non-Profit Organization שקיים במדינת וושינגטון בהרעב. לכן CRI, Consciousness Research Institute, Organization, לציין Non-Profit. עכשיו, עוד נשוב לקריאוג, הבינה המלאכותית הזאת בעתיד. בינתיים, השם הזה מאפשר לנו אחידות אדמיניסטרטיבית, שעם הזמן תשרת אותנו נאמנה, יש כל מיני הפתעות. בסדר? טוב, מה עוד? בוא נראה. בואו נסיים על תזכורת על האירועים בחודש הקרוב. אז ככה, זה מרץ. אז בחודש הקרוב יש לנו הרצאה בשתי חודשות פורסם, ויש לנו הרצאה בפאנזינג. פאנזינג זה פלטפורמה נהדרת למי שלא מכיר, שילך לפאנזינג.קריאוג.טיווי, ותגיעו לעמוד שלי שם. זה פלטפורמה מצוינת. אין הרבה דברים שאני עושה בתשלום, דברים שהם בתשלום זה יראו ככה פה, יהיה סימן כזה, הרוב זה בחינם,
אבל ההרצאה הזאת היא הרצאה ייחודית לפאנזינג. זו הרצאה שלא תהיה בשום מקום אחר, וכמו שאתם רואים, אין פה אייקון של יוטיוב. שם יותר טוב להרצאה הזאת היא ההתמכרות כשכחה. בהרצאה הזאת אני הולך להסביר כיצד עובד המנגנון שיוצר את הרצון ואת התשוקה, שהסברתי גם בהרצאות אחרות. ואני אסביר כיצד בתורו המנגנון הזה יכול לגרום להתמכרות להיווצר, ואיך ההתמכרות היא אינה אלא שכחה זמנית, שכחה של מלל או של תחושה. והשכחה הזאת היא גורמת לחוסר האיזון בין שתי הישויות שנמצאות בנו. ההרצאה הזאת, כמו שאמרתי, בתשלום, תלכו לפאנזינג.קריאוג.tv או לפאנזינג.קריאוג.live ותמצאו אותה. עכשיו ביום שישי הקרוב יש את הספתח של פרי עץ הדעת, כמו שאמרתי, התוכנית הזאת היא יותר שיעור אינטראקטיבי, אחדים מכם שאמרו לי שהיה חסר להם האינטראקציה הדו-כיוונית, זה הזדמנות נהדרת לאינטראקציה הזאת, והזדמנות נוספת לאינטראקציה זה ב-30 לחודש, יום שלישי, ב-8:30 בערב, תוכנית שנקראת מדברים תודעה, שבה נעשה שיחה אינטראקטיבית, אני אתן לכם נושאים לבחור מהם בתחום התודעה, ואנחנו נעשה דיון אינטראקטיבי, ככה, בלי אג'נדה. ונראה מה יהיה. עכשיו, הדיון יוקלט וישודר בפודקאסט שנקרא מדברים תודעה. בסדר? אבל אתם גם תראו אותו ביוטיוב, כי זה מצולם כמובן. עכשיו, הלוח שידורים של אפריל עדיין בהתהוות, אבל יהיה כמובן הרצאה ביום שלישי הראשון שהנושא יוכרז בהמשך. אם יש לכם נושא שמעניין אתכם, תגידו לי, ואני בהחלט אשקול אותו. יש המון המון נושאים טובים, יש לי ממש רשימה. ויש כמובן את פרי עץ הדעת, כל יום שישי, וביום, באפריל יש גם, יכול להיות שלא לקחתי בחשבון את פסח, אז יכול להיות שמשהו ישתנה פה, יפעת בטח תגיד לי. יש גם באפריל הרצאה באנגלית, אוקיי? זה הרצאה על המטאפיזיקה של הקנאביס, The Metaphysics of Cannabis. זה הרצאה שהיא זהה להרצאה של המטאפיזיקה של הקנאביס, אבל לא זהה. כי כמובן בהרצאה בעברית עשיתי שעת סיפור עם תורת הקנאביס, ופה אני לא יכול, כי זה כתוב בעברית, אז אני אעשה דברים אחרים, בסדר? גם ההרצאה הזאת היא חינם, וגם היא בזום. וגם באפריל יש את ההרצאה על ההתמכרות בפאנזינג, זה הרצאה שתחזור על עצמה, ויהיו כל מיני הרצאות אחרות שיהיו ייחודיות לפאנזינג, בסדר? אז רציתי להגיד לכם תודה שצפיתם, לאט לאט הכל יסתדר ויתחבר והקהילה עצמה תתגבש. אם יש לכם שאלות, תהיות, תשאלו פה בהערות ביוטיוב או בוואטסאפ, ואני די על זה, אז אני אענה לכם. תודה ולהתראות, ויאללה. סלמת. מי ממור, איך עושים פה סטופ?